רבים בעם ישראל חשים בצורך ברנסנס ורענון בעולם היהודי. רבים מבינים שצריך לייצר ביטוי יותר אותנטי של יהדות ולהתרגל לחיים יהודיים שלמים יותר, חיים יהודיים של גאולה במקום חיים גלותיים. שלום לרב דוד בר חיים ממכון שילה בירושלים. שלום רב. אנחנו עדים לכך שקיים בלבול רב באשר להתנהגות הנכונה בעת חזרת השעץ. יש עומדים ויש יושבים, יש מי שלומד מתוך ספר ויש מי שמטייל בתוך בית הכנסת. האם הלכה קובעת מה על היהודי לעשות בעת חזרת השעץ? כן, זוהי אכן סוגיה כאובה מאוד, משום שהמצב הזה שתיארת בשאלתך גורם לחילול השם גדול ולקלקול סדרי התפילה בציבור. ההלכה אכן קובעת באופן חד משמעי מה על היהודי לעשות בעת חזרת השעץ. וזהו עניין נורא פשוט. הוא אמור לעשות דבר אחד בלבד, והוא לעמוד על רגליו כאשר רגליו צמודות, בדומה למנהג כל יהודי ויהודי כאשר הוא מתפלל בלחש, להקשיב מתוך כוונת הלב לדברי החזן, שליח הציבור, ולענות אמן בסוף כל ברכה וברכה. זה ורק זה מה שיהודי אמור לעשות בעת חזרת השעץ. ואפילו לענות ברוך הוא ברוך שמו, כפי שנוהגים רבים, גם זה לא רצוי. א', משום שיש בזה אולי משום הפסק, ובית, משום שזה גורם לכך פעמים רבות שהציבור אינו שומע כל מילה או מילה של הברכה של התפילה מפי שליח הציבור, ולכן זה גם פתח לתקלה. ולכן עדיף להצמד לדברי חכמים, גם הגר"א העיר שעדיף לא לומר ברוך הוא ברוך שמו, שזהו בלב הכי דבר ללא מקור בדברי חז"ל. זה מוזכר בדברי הראש כמנהג של אביו של הראש, וכל דבר טוב, אבל כפי שאמרנו, יצא שכרנו בהפסדנו. ולכן רצוי ונכון לומר אך ורק אמן בסוף כל ברכה. ללמוד מתוך ספר, אפילו ללמוד מתוך ספר, אפילו בעמידה אין שום היתר לכך. גם לשבת כמובן, קל וחומר אין היתר לכך, וקל וחומר בין בנו של קל וחומר להסתובב, לטייל בבית הכנסת, כמו שנוהגים אנשים מסוימים, גם זה אבון ואין לזה שום היתר. המצב הזה ששורר גם בימינו בעם ישראל אינו חדש. גם הרמב״ם, כאשר הגיע למצרים, בראותו את המצב, את הבוקה והמבולקה בבית הכנסת בעת חזרת השעץ, שאנשים היו מדברים ולא היו מכוונים את ליבם למה ששליח הציבור אומר, הוא קם והכריז וביטל במצרים את חזרת השעץ. הוא פשוט אמר שמכאן ולך לא יהיה יותר חזרת השעץ כאן בארץ מצרים, אני גוזר על כך, וכך היה במשך כ-400 שנים. נהגו לומר רק תפילה אחת, תפילה בלחש. השליח הציבור היה מתחיל ואומר את תפילתו בכל רם, היו אומרים קדושה, ואז היו ממשיכים בלחש, ולא היה חזרת השעץ. והדבר הזה נשאר כך עד זמנו של הרדב"ז, רבי דוד בן זמרה, כעבור כ-400 שנה, שהוא החזיר את חזרת השעץ ליהודי מצרים. אבל הדבר בוודאי מלמדנו באיזו חומרה אנחנו אמורים לראות את המצב הזה בבית הכנסת בעת חזרת השעץ. דברי הרמב״ם ודברי הראשונים בנושא הזה ברורים, גם דברי חז"ל ברורים, אין שום ספק שיש רק דבר אחד שהיהודי אמור להתרכז בו בעת חזרת השעץ, והוא להקשיב לדברי שליח הציבור ולשמוע את התפילה הזו מילה במילה ולענות אמן בסוף כל ברכה וברכה. וגם צריך להסביר מדוע. מדוע זה כך ומדוע זה כה חשוב. יש לדעת, קודם כל,
שכפי הנראה, התקנה המקורית של חכמנו הייתה שמתפללים רק תפילה אחת בבית הכנסת, והיא תפילת הציבור, דהיינו תפילת שליח הציבור. שהוא היה מתפלל בכל רם, כולם היו מקשיבים מתוך עמידה כמובן, ועונים אמן, וכך הייתה מסתיימת התפילה. רק בדורו של רבן גמליאל, מאוחר יותר, תקנו שכל אחד ואחד יתפלל בלחש תפילה בפני עצמה, מלבד זו של הציבור, של שליח הציבור. ככה לפחות מבינים רבים מן החכמים והחוקרים. כך או כך, לתפילה של שליח הציבור, שהיא תפילת הציבור, כפי שמגדיר זאת הרמב״ם, בהלכות תפילה פרק ח', תפילת הציבור היא זו שמתפלל שליח הציבור בפני הציבור, והיא תפילה חשובה מאוד, בעלת מעלה גבוהה מאוד. גם הארי שבא מתוך נימוקים קבליים אמר בפירוש שהתפילה הזו של שליח הציבור היא גבוהה ועליונה יותר מזו של היחיד. גם אחד מהראשונים בספר אורחות חיים כותב במפורש שמי שמתפלל בציבור ומקשיב ומכוון את ליבו לדברי שליח הציבור ועונה אמן כדת וכדין, הרי הוא בעצם התפלל לשתי תפילות. האחת זו שהוא התפלל בלחש בעצמו, והשנייה שהוא שמע מפי שליח הציבור. כיוון שכאשר אדם עומד בעת חזרת השעץ ומקשיב לשליח הציבור, נחשב הדבר כאילו הוא עצמו מתפלל. ואיך בדיוק הוא נחשב כמי שמתפלל? בדיוק כשם שאדם שמתפלל תפילת הלחש, אנחנו אומרים שאותו אדם, ראובן או שמעון, הוא מתפלל תפילת 18, למרות שבאמת רק פיו מתפלל ואומר את המילים, אבל אנחנו אומרים שהפה הוא חלק מראובן, והוא השופר של ראובן, אבל כל האיש הזה שנקרא ראובן, הוא מתפלל כרגע. כך גם בציבור. הציבור כולו הוא הגוף, ושליח הציבור הוא הפה של אותו ציבור, של אותו גוף. הוא משמש להם שופר. ולכן כל יהודי ויהודי שנמצא בבית הכנסת, הוא מתנהג כהלכה ועומד ברגליים ישרות, הוא מקשיב ועונה אמן, הרי הוא כמתפלל ממש. ורק בצורה כזו נוכל לקיים מצוות תפילה בציבור, כדת וכדין, כפי שהתכוונו חכמנו, וכך, ורק כך, בצורה כזו, יוחזר הכבוד והסדר והמשמעת לבתי הכנסת שלנו. יש להוסיף שעלה בדעתי לפני שנים רבות, שאלתי את עצמי מה יכול להיות הגורם למצב הזה. והתשובה שהצלחתי להשיב לעצמי הייתה כזו. אני נדמה ומסתבר הדבר שבזמן הגלות, כאשר רובם של היהודים לא היו מבינים היטב בלשון הקודש, זו בוודאי לא הייתה השפה הראשונה שלהם, שפת האם, ולא היו מדברים בה לעתים קרובות, היו אולי רגילים להתפלל בה, ללמוד בה, וגם זה לפעמים יש פחות ויש מי שיותר. על כל פנים, השפה הזו, העברית, לא הייתה שפה ממש מדוברת, ולכן גם התקשו לכוון את דעתם ולעקוב אחר שליח הציבור. וזה אולי עוד תקלה, אם כך, שהגלות גרמה לנו. אבל נכון וראוי ומחויב במציאות שנחזור לתקן הראשוני והמחייב של ההלכה של חכמנו. תודה הרבה חיים ולצופים. רצינו להזכיר שאם אתם מזדהים עם תורתו של הרבה חיים וברצונכם להקדיש רעיון עם הרב לזכר קרוב משפחה או חבר יקר, אם ברצונכם להשיג ברכו נוסח ארץ ישראל או להזמין את הרב לשם העברת שיעור, יש ליצור איתנו קשר בכתובת office@ מכון שילה.org.